נולדתי בבית דתי, ליברלי. אבא שלי היה מתפלל יום יום בבית, בשבתות או בחגים היה הולך לבית כנסת, גם אמי. זכור לי יום אחד ששברתי את היד בכיתה ד' בשבת, והיו צריכים לקחת אותי לבית חולים. הוריי עמדו ליד המונית והתווכחו ביניהם. אבא אמר, לא, את תיסי. היא אמרה, לא, לא, אתה תיסע. בסוף שניהם נסו. כשהיו צריכים לשלוח אותי לבית ספר עממי, החליטו לשלוח אותי לבית ספר חילוני. בית ספר דתי היה מרוחק מביתנו. ואז הם החליטו לשלוח אותי לבית ספר שקרוב ליד הבית. לא חשבו שזה משמעותי כל כך. גם אבא שלי היה שומע רדיו בשבתות בשקט. כשהייתי צריכה לעבור לתיכון, החלטנו לעבור לבית ספר דתי. וגם זה לא היה חשוב לי כל כך. מבחינה חברתית היו לי מלא חברות קודם, חברות חילוניות, היינו הולכים לסרטים, והייתי אפילו הולכת איתם בשבתות לים, בהסעות שירגנו בלי שההורים שלי ידעו על כך. הייתי זורקת את הבגד ים מהמרפסת, ומצטרפת לחברותיי החילוניות. הצטרפתי גם לכן של הנוער העובד, ואבא שלי לא אמר כלום. כשבאתי לבית הספר הדתי, בחנתי את הבנות הדתיות, קודם כל. הן היו בדיוק כמו החברות החילוניות שלי מבחינה מנטלית. לא הבחנתי בהבדל. אותו דבר הבנים עם הכיפה. לעצמי אמרתי, אני לא יכולה לשקר לעצמי, אני חייבת להיות כמוהם. אני אשמור את הדעת על בוריה. הייתי באה הביתה ואומרת לאבא לא לשמוע רדיו בשבת, והכנסתי שעון שבת הביתה. והייתי מתפללת כהלכה, ושמרתי על אורח חיים דתי. יום אחד, כל הבנות היו בשוק, קוראים לי רחל פליישמן למנהל. באתי לחדר המנהל, ראיתי את המחנך שלי יושב על ידו, חשבתי בליבי, מה קרה? מה עשיתי? אומר לי המחנך, רחל, ראו אותך. ביום שבת עומדת בתור לקולנוע, לקניית כרטיסים, לבושה בג'ינס. והמנהל הוסיף, את לא ראויה להיות מורה דתית. נפלו עליי השמיים. הלכתי אבלה וחפויית ראש לכיתה. אמרתי, אוקיי, אז אני לא אהיה מורה דתית. כשהגיע הזמן להירשם לסמינר, משום מה, המנהל שכח את מה שהוא אמר, ומאוד רצה שירשם לסמינר, מאוד רצה אותי כמורה דתית. לא הבנתי, מה הפואנטה שלך? עכשיו זה כבר מאוחר. אני החלטתי, אני לא אהיה מורה דתית. אבל מורה אני אהיה. הלכתי ללמד בבית ספר חילוני, ביישוב יבנאל, כאשר אני דתית. אבל הכיתה והילדים היו חילונים. וגם החברה סביבי הייתה חילונית. אני עדיין שומרת שבת. יום אחד בא אליי חבר עם קטנוע והציע לי להצטרף אליו לכנרת בשבת. אמרתי לו, מה פתאום? אני לא אחלל שבת. הוא התחיל, מה אכפת לך? את בן כך מלמד בבית ספר חילוני. מה, ממה את פוחדת? אבל אני בתוכי עוד לא עשיתי את ההשלמה. והתלבטתי ופחדתי. פחדתי, מה יקרה לי? מאוד רציתי לרדת איתו לכנרת. הוא היה חבר שלי. ואז אמרתי, נו טוב, אבל אני יודעת שיכול לקרות לי משהו נורא. ואני עולה לקטנוע. אנחנו קצת נוסעים, ואני אומרת, השמיים לא נפלו. שום דבר לא קרה. פתאום, אני שומעת קול מאחוריי, כאילו מהשמיים. מה זה? זה החינוך של הפועל המזרחי? אני מסתכלת, מי זה? זאת הייתה אחת האימהות של התלמידות שלי,
שהחליטה לבקר אותי. אבל אני באותו רגע אמרתי, גמרתי עם עולם הדת. רק בעל חילוני אני מחפשת. כשהייתי בית ספר דתי, כל הבנות קיבלו באופן אוטומטי פטור מהצבא. אבל ברגע שעשיתי את ההחלטה שאני אהיה חילונית, לא הייתי שלמה עם ההצהרה הזאת. ונסעתי ללשכת הגיוס בטבריה, וביטלתי את ההצהרה, והתגייסתי. הייתי מורה חיילת. שנה אחת בקריית שמונה ושנה אחת בסגולה בדרום. הייתי מורה חיילת. אף על פי שיכולתי לא לעשות את זה. ואז הייתי שלמה עם עצמי. מאז אני חילונית ומאושרת.